היום הזה חזרנו, האם מתקפת הסייבר הגדולה כבר מאחורינו? אנחנו עם עדי נאה גמליאל, עדי שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. מנהל טכנולוגיות ראשי בחברת 2B Secure, נכון? אכן, את מטריקס. יפה. אז תן לנו קודם כל תמונת מצב, איפה אנחנו עומדים. נכון להרגע אנחנו רואים ההתקפה מתמשכת. עדיין למקומות כמו אוקראינה, רוסיה, הודו, אנגליה, כולם סובלים מאותה תקיפה הנוראה של וירוס שנקרא פטיה או נו פטיה בשפה שלנו. הווירוס הזה מצפין את הקבצים של המפעלים או של האזרחים ודורש כופר של 300 US דולר. ואתה אומר שהנפגעים הם גם אזרחים פרטיים לצורך העניין, כלומר לא רק חברות גדולות. אכן, הווירוס לא בוחר במי לפגוע, הוא פשוט מופץ ברבים. היתרון, בניגוד לווירוסים הקודמים שהיו בחודש מאי, זה שהווירוס הזה הוא גם מצפין את כל המידע על כל הדיסק. הוא גורם למחשב להידלק מחדש, ובאותו הרגע הוא מבקש את הכופר. ואז היכולת של הניתוח היא פשוט נעשית יותר מורכבת. יש הערכה כמה נפגעים יש בישראל, אם בכלל? לדעתי מדובר על עשרות, אפילו קצת מאות. אנחנו בחמ"ל של 2B Secure את מטריקס עוקבים אחרי המתרחש, אנחנו נותנים סיוע בעיקר ביישום של הטלאי או של הפט של ההבטחת מידע כדי להיחסן. ואנחנו רואים שההתפשטות הזאת היא מגיעה מכל מקום בעולם, והיא יוצרת בעצם כאוס אצל לא מעט חברות. אתה אומר מכל מקום בעולם, כלומר לא מזהים מקור אחד מסוים שממנו זה מופץ לצורך העניין. אנחנו יודעים שזה התחיל מאוקראינה. אוקראינה סבלה קשות, ראינו בנקים, ראינו את הרכבות של אותה מדינה, וראינו גם את הפרלמנט. כולם הפסיקו לעבוד, וזה בעצם סדר גודל שהוא כאוס ברמת מדינה. טוב, מה אני עושה? אני יושב עכשיו בבית עם הלפטופ, מקבל פתאום את ההודעה המפחידה הזאת, שלם 300 דולר בביטקוין, נכון? מה עושים? הדבר הראשון, קודם כל, צריך להתייחס לזה ברמה הלאומית. מטה הסייבר דואג שיהיה ערנות לציבור וגם לחברות. פה צריך, מה שנקרא, להקפיד על ערנות. שמקבלים אימייל, נתחיל מהדבר הבסיסי ביותר. אם הוא מקור לא ידוע או לא מוכר, פשוט להתעלם ולמחוק. שזה נכון תמיד, לא רק במתקפות. נכון. שלא לדבר על אטאצ'מנטים או קבצים שמצורפים, בהחלט לא לפתוח. אני יכול לספר קוריוז שהיה וירוס בתקופה לפני מספר שנים, שנקרא I love you. אז הודענו לכל האנשים לא לפתוח אימיילים שנקרא I love you. כולם ידעו שלא צריך לפתוח, אבל בסופו של דבר מישהי פתחה. היא אמרה, עד שמישהו שולח לי I love you, מה, אני לא אפתח את זה? אז פותחים, בסופו של דבר זה האינסטינקט. אוקיי, עדי, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה לכם. לילה טוב. לילה טוב.